מה זה הדבר הזה? וואי, זה כזה 2015. איכס, כן. מזיע בהם. בין העיגול לבריכה, עם משה הליכה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה השניצה. הוא מחכה לבואה. בין הילדים לנכדים, אהבת נעורים, אומרים שיש עוד שמחה, קוראים לזה משפחה. הוא נהנה בבואה. בין דאגות וקשיים, לימי יש פתרונים, קוראים לזה אמיתה. במציאות הקשה, סטאפוס זורק עוד בדיחה, היא לא מצחיקה. סבא שלנו אהוב בעולם, הוא מצחיק שבוז ולפעמים גם שמח. עם סבא הכי כיף לרחל מכולם, הוא מתלונן ואני מצחקקת. בין החדשות לשינה, בין הכורסה למיטה, לעמי יש עוד דודה, הוא מיישר את הגלידה. סבא אתה אגדה. במסיבת ה-80 לך כולם חוגגים, נרצה להודות על הכל, מקטן עד גדול, תשתדל לא